אבל זורה דף עין א', אומרת המשנה, האומנים ישראל, פועלים אומנים יהודים, ששלח להם עובד כוכבים חבית של יין נסך בשכרה, הוא שלח להם כשכר חבית של יין נסך, הם לא יכולים לקבל את זה. אומרת המשנה, מותר לומר, תן לנו את דמיה. כל עוד שהם עוד לא קיבלו את זה, זה לא נחשב שהם מחליפים ומקבלים ממון תמורתה. אלא הם אומרים לו, אנחנו לא רוצים את החבית, תן לנו את דמיה. מי שנכנסה לרשותן, עשו. אומרת הגמרא, אומר רב יהודה, אומר רב, מותר לאדם לומר לעובד כוכבים, צא והפס עליי מנת המלך. הוא היהודי הזה, יש עליו איזה ארנונה. היה צריך לתת איזשהו מס מהתבועה או מהבהמות שלו. הוא אומר לגוי, אתה הולך לפקיד להסתדר איתו. צא והפס עליי. תפייס בשבילי את הפקיד. אז למרות שיכול להיות שהגוי ייתן לפקיד שם יין נסך, כתשלום או כמשהו כזה, זה לא נחשב שישראל נותן יין נסך. למה? מכיוון שהשליח הגוי יכול לתת מעות, יכול לתת משהו אחר. הוא לא אומר לו, תן בשבילי יין נסך. לכן זה מותר. שאתה אמרה מיטווי, אל יאמר אדם לעובד כוכבים, עול תחתי לעוצר. עוצר, רש"י מביא שתי פירושים. עוצר לשון השוטר, זה שעוצר את האנשים. לפייס את השוטר. לישנחינה, אומר רש"י, עוצר. או עוצר שממונה, עוצר באלף, שממונה על האוצרות של יין ושמן של המלך. אז כתוב בברייתא, אל יאמר אדם לעובד כוכבים, עול תחתי לעוצר. כיוון שכשהגוי ייכנס וישלם שם יין נסך, זה נחשב שהיהודי משלם יין נסך, אז זה קושייה על רב. אומר רב, זה לא דומה למקרה שלי. אמר לי רב, עול תחתי לעוצר כאמרת? המקרה שלי לא דומה לזה. כי כאן בברייתא אומר, עול תחתי, היינו אתה שלוחי, מה שאתה עושה זה בשמי. המקרה שלי אומר רב, למה דומה? הל אדם יעל עליה, אבל אומר לו, מלטני מן העוצר. תדאג לשחרר אותי מהעוצר. איך תדאג? או במזומן, או במה שאתה מבין. פה, זה לא נקרא שהיהודי שולח אותו לתת יין נסך, זה מותר. אומרת המשנה, המויכר ינו לעובד כוכבים. מחר את היין שלו לגוי. איפה הבעיה? כשהוא מוכר יין, היין עדיין קשר. כשהגוי מקבל את זה ונוגע בזה, הוא הופך את זה ליין נסך. אם הגוי מתחייב בתשלום לפני שהוא נוגע ביין, זה בסדר. הוא משלם לו עבור יין כשר. אבל אם הגוי נגע ביין ורק אחרי זה הוא מתחייב בתשלום, נמצא שהגוי מתחייב לשלם לישראל על יין נסך. אסור לישראל לקבל על זה כסף. אז אומרת המשנה כך, פסק עד שלא מדד, אם הם סיכמו ביניהם מחיר, פסק הכוונה שהם קבעו, כך וכך, ליטר בכך וכך מאות, עד שלא מדד, דמיו מותרים. מדד עד שלא פסק, דמיו אסורים. זאת אומרת, יש הבדל אם בזמן המדידה, המחיר כבר היה ידוע או לא. מה הרעיון? כששניים עושים עסקה ביניהם, זה מוכר וזה קונה. אם הם יודעים את המחיר, אז ברגע שהוא מודד, הוא בעצם קנה. או בגלל קניין של משיכה, שגוי קונה במשיכה, או, הגמרא תבאר, אם גוי לא קונה במשיכה, אז מדובר פה שהגוי כבר שילם מראש. אז ברגע שהוא לוקח את זה, אז בעצם הוא יודע כמה זה יעלה לו, שמחה דעתו והוא קונה. אבל אם בזמן שהוא מושך, הוא לא יודע את המחיר, הוא עוד לא בטוח שהוא קונה. אין פה גמירות דעת. ועכשיו הוא נוגע ביין, הוא הופך אותו ליין נסך.
אחרי זה אסור לו כבר לשלם, כי הוא משלם ומתחייב על דמי יין נסך, אסור ליהודי לקבל כסף על זה. עד כאן המשנה. עכשיו הגמרא נכנסת לדיון ארוך. האם גוי קונה במשיכה או לא? אומר המימה, משיכה בעובד כוכבים קונה. אז רש"י מדגיש, אף אגב דלא יהיב אקום דומה לישראל. אף על פי שהוא לא שילם, זה החידוש. עצם המשיכה זה קניין. אומר רש"י, וכן ישראל מעובד כוכבים גם כן. זה תות צדדי. תעידה, אומר המימה, ראיה. דהן הפרסאי, אותם הפרסים, איך הם נוהגים במסע ומתן ביניהם? משדרי פרדשני להדדי ולא הדרי בהו. נביא את הפירוש השני ברש"י. רש"י מפרש, אם בן אדם למשל יש לו קור שלם של חיטים, קור זה 30 סיעה, רוצה למכור אותו לחברו, אז הוא שולח לו קו, קו זה שישית של סיעה אחת, כדי שהוא יבדוק את החיטים. מוצא חן מעיניו. אם הקונה לוקח את הקו, בזה נסגרה העסקה של כל הקור. אם הוא לא רוצה את הקו, מחזיר, אז אין עסקה. אז עוד פעם, הנה פרסאי משדרי פרדשני להדודה, ולא הדרי בהו. אחרי שהוא משך לעצמו את הקו, גמרנו, הוא לא חוזר בו מהעסקה. סימן שהמשיכה קונה. רב אשי אמר, לא, משיכה בעובד כוכבים אינה קונה. ואיידו להדרי בהו, זה שהשם הפרסים לא חוזרים בהם אחד בשני, דרמות רוח עוד נקית לו, יש להם איזה גאווה כזאת, גסות רוח, לא להתחרט. אמר רב אשי מינו אמין אלו, מאיפה אני לומד שמשיכה בגוי לא קונה? מדי אמר לו רב, להנאו סבויאטה. סבויאטה אמרנו למעלה כבר, שזה כאלה שמוכרים יין. אשי הביא את הפסוק, כמו זולל וסובה, או סובעך מעול במים. אז אמר לו רב, להנאו סבויאטה, המוכרי יין היהודים, כאשר אתם מוכרים יין לגוי, אז גם צריך לדאוג שלא תהיה את אותה בעיה, שהגוי יתחייב כבר לשלם לכם בעוד היין כשר. אבל אם היין יאסר ויהיה יין נסך ברשותכם, לא תוכלו לקחת על זה אחר כך כסף מהגוי. לכן אמר להם רב, כי חייליתו, כאשר אתם מודדים ושופכים בכלי חמרה לעובדי כוכבים, שיקלו זוזה מיניו, קודם תקבלו על זה כסף, ורק אחר כך הדר קיילן להו. והיא לא, אם אין לגוי לשלם כרגע מזומן, נקיתו בהדיו, והיא לא נקיתו זוזה בהדיו. אם הגויים הקונים אין להם כסף מזומן, עוזיפונו, אתם תלבו להם כסף, והדר שקילו מיניו את הכסף הזה כתשלום, כיחד את ההווה הלוואה גבי. שהם מבחינתם שילמו לכם על היין, בסדר, נשאר הלוואה שהם חייבים לכם. למה אומר להם רב די, לא עבדי תו אחי, אם לא תעשו את זה בצורה הזאת שהתשלום משתלם בעוד היין כשר, כי כוהבה יין נסר ברשותייך הוא כוהבה. אחר כך כשהגוי ייקח את היין וזה יהיה יין נסך, זה עדיין שלכם, וכי שקליטו, כשתקבלו אחרי זה דמי כסף, דמי יין נסך כשקליטו, זה לא טוב. אומר אבשי, מה אנחנו לומדים כאן מדברי רב? ואיסר כדעתך משיכה בעובד כוכבים קונה, אם תרצה לומר שברגע שהגוי משך את היין הוא כבר קנה אותו, מדמשך עובד כוכבים קניה, יין נסך לא אבי עד הנגבי, כשהגוי משך את הכלי עם היין, זה עוד לא נהיה יין נסך, והוא כבר התחייב לשלם, אז ההתחייבות שלו זה על יין כשר, רק אחרי זה כשהוא יגע זה יהיה אסור. לכאורה מוכרח מדברי רב, שלמרות שהם מושכים, כיוון שהם לא שילמו, הם לא קנו. זה עדיין של ישראל. זאת אומרת, נלמד מדברי רב שמשיכה של גוי לא קונה. דוחה הגמרא ואומרת, אידחו קייל ורמי למודד הישראל, אם הוא היה מודד ומשאיר את זה ושם את זה בכלי של הישראל, אוכנם אתה צודק, שברגע שהגוי משך הוא כבר קנה את זה וזה עדיין לא יין נסך. אבל למה כן רב חשש? לא צריך את החוקייל ורמי למון הדויב את קריחובי. היהודי שהופך את היין לכלי של הגוי, ובכלי של הגוי יש כבר איזה יין ישן, יין נסך של הגוי.
וברגע שהיין נשפך לשם, הוא מתערב עם היין, נסך הוא כולו נאסר והנועה. לכן אמר להם רב, שישלמו לכם מראש. אומרת המראה סוף סוף, כי מוטה להעביר דמונה קמי. ברגע שהיין נכנס לחלל הכלי, כבר הגוי קונה את היין. יין נסך לא אבה, דמוטה להרית דמונה. זה לא נאסר עד שזה מגיע לתחתית הכלי, ששם זה מתערב ביין האסור. אז אם כן, יש כאן קניין לפני שזה נהיה היין נסך. אז לכאורה, מה תתרץ את זה ותאמר? שמע מינו ליצוק חיבור. שניצוק הכוונה, הזרם הישיר שיורד מלמעלה למטה, נחשב חיבור. אז כיוון שיש לנו זרם של יין שמחבר בין תחתית הכלי של הגוי שיש בו יין נסך, לבין היין הנשפח חוץ לכלי, אז היין כבר יעשר חוץ לכלי עוד לפני שהוא נכנס לשם. נוכיח מכאן שניצוק חיבור, אומרת המראה, לא, לא חייב להיות. אידה נקית ליקום לכלי ביודע יוחנן, אתה צודק, שניצוק לא חיבור. וברגע שהיין נכנס לאוויר הכלי, הגוי כבר קנה את זה בקניין הגבה. וזה עוד לא נעשה, כי זה עוד לא נגע ביין למטה. אז למה הרב חשש? לא יצריך את המנח הארה, בכלי שמונח על הרצפה. ולכן, למרות שהיין נכנס לאוויר הכלי, הגוי עוד לא קנה את זה, כי לא הייתה פה הגבהה. אבל אתה אומר, אז מה? ותקנה לי קיילו, ברגע שזה נכנס לחלל הכלי של הקונה. יקנה? לכאורה, שמעת מינה כלב שלוקח ברשות מוכר לא קנה. למרות שהכלים הם כלים של הגוי, כיוון שזה החנות והרשות של הישראל, זה לא יקנה לו. אנחנו יודעים שיש לנו על זה ספק גדול, אם כלב של קונה ברשות מוכר קונים או לא. עונה הגמרא, לא, לעולם אין לך כלב של, לעולם אין לך כן קנה לוקח, קנה לוקח. ואחר במעסקינם, כגון דאיקי עקבת יין, אפומה דקוזנתה, או אפומה דקוזתה, דקאמה קאמה אינסיכלי. באופן עקרוני, כשהכלי הוא כלי רגיל, כשאתה שופך את היין לבפנים, מאוד יכול להיות שאתה צודק. ברגע שהכלי, שהיין נכנס לאוויר הכלי, הגוי כבר קנה את היין. והיין עדיין קשר, אז הוא מוכרח לשלם על יין קשה. רב שחשש מדובר במקרה כזה, ששופכים את היין לכלי שהוא לא פתוח בצורה חלקה. יש לו עקבת יין. על הכניסה של הכלי, יש לו שוליים, יש לו עוגנים. שכשהיין זורם פנימה, הוא מתעכב קצת, בפתח הכלי. ושם בפתח הכלי יש כבר איזה עין, יש איזה טיפה ישנה של יין נסך של הגוי. וברגע שהיין שהיהודי מוזג אל הכלי של הגוי, נכנס לכלי, הוא כבר נאסר, הוא כבר נוגע באותה טיפה של היין נסך. אז כשהגוי קונה, הוא קנה יין נסך, אז הוא התחייב לשלם על יין אסור. אז איך הוא ישלם ליהודי כסף על זה? לכן אמר להם רב, תיקחו קודם כל את התשלום, ואחר כך תמזגו את היין. אומרת הגמרא, הוא כמן, כל הבעיה הזאת, כל החשש הזה של רב, ולכאורה, זה לא כרב שמעון בן גמליאל. למה? דאי רב שמעון בן גמליאל, האמר, ימכר כולו לעובדי כוכבים, חוץ מדמי יין נסך שבו. הרי מה אנחנו עוסקים כאן? יהודי מוזג יין, לתוך הכלי של הגוי, ויש שם טיפות, או אפילו קצת יין שהוא יין נסך. ומה אתה אומר? כל היין הזה נאסר. ולכן צריכים לקחת כסף מראש. מה פתאום? הרי רב שמעון בן גמליאל אומר לקמן, שלא אומרים שכל היין נאסר, כל היין מותר בהנאה. טכנית זה מעורב עם קצת יין נסך, אז אפשר למכור את כל היין, חוץ מדמי יין נסך שבו. אז אם כן, גם פה כשהוא מוזג לגוי, היין לא נאסר, מותר יהיה לו לקבל תשלום מן הגוי על היין הזה. אז אם הרב אמר שהכל נאסר, סימן שהוא סובר אותו לא כרב שמעון בן גמליאל, זה קצת קשה, כי אנחנו קיים עלינו כל מקום ששנה רב שמעון בן גמליאל וישנתנו הלכה כמותו. אומרת הגמרא, לא, אתה מדבר על רב? מי דהותא אמר לו לרב? מי זה החושש פה? זה רב. רב בעצמו מה פסק? אומר רב, הלכה כרב שמעון בן גמליאל רק במקרה כזה שנתערבה חבית וחבית, שהייתה חבית של יין נסך שהתערבה בחביות כשרות. שם אנחנו פוסקים כרב שמעון בן גמליאל, שמה עושים? שלוקחים חבית אחת, שופכים אותה לעיבוד, כאילו במקום אותה חבית של יין נסך,
ושאר מותר. אבל לא יין ביין. ונקרא שיתערב יין ביין, שם רב לא פוסק רב שמעון גמליאל, אלא הוא סבור שכל היין אסור. מיטבי. אנחנו חוזרים לדיון הראשון, של המאמר ורב אשי. המאמר אמר משיכה בגוי, קונה, רב אשי אמר לא קונה. מיטבי. זה ברייתא שהבאנו אותה למעלה. הלוקח גרוטאות מן העובד כוכבים. קנה מגוי שק של גרוטאות של מצרך דברים. חפצים מכסף או מזהב. עכשיו הוא פותח את השק, הוא מצא בהן עבודת כוכבים. זה משהו של עבודה זרה. אם עד שלא נתן מעות, משך, אם הוא משך את זה לפני שהוא שילם, יחזיר. יכול להחזיר אותה מחזרה לגוי, להגיד לו, זה לא בעסקה. ורשי למעלה אמר, אז מה יעשה הגוי? הגוי יבטל את העבודה זרה, ואז שוב תוכל למכור לו את זה. אם מי שנתן מעות, משך. אחרי שהוא כבר שילם, אין מה לעשות עם זה, יוליך לים המלח. איסלה כדעתך משיכה בעובד כוכבים, קונה. שואלת הגמרא על המימר, מה יחזיר? איך אפשר ברי של להחזיר? הרי ברגע שהוא עשה משיכה, הוא קנה. אומר הבאי, משום דמך זה כמקח טעות. מלמך זה מיותרת לכאורה. יש כאן מקח טעות. נכון, אומר היהודי, נכון משכתי, אבל אם לא ידעתי שיש כאן עבודה זרה, אם הייתי, הרי זה ודאי לא בעסקה. לכן, בטל המקח. אומר, רוב הרי שמקח טעות, סייפה לה, מקח טעות. גם בסייפה, שהוא כבר שילם, זה גם מקח טעות. אלא אמר רוב הרי שזה מותר, כי זה מקח טעות. סייפה זה אסור, אתה יודע למה? רי שדלא יעיב זוזה. לא מתחזק עבודת כוכבים ביד ישראל. סעיף הדי זוזה מתחזק עבודת כוכבים ביד ישראל. ברי ששהוא רק משך, אז הוא בא אומר מקח טעות, כולם מבינים שזה עסקה בטלה, אפשר להחזיר לגוי. בסעיף מצד הדין גם מותר להחזיר, כי זה מקח טעות. אבל היות והוא כבר שילם כסף, ועכשיו כשהוא יחזיר זה לגוי, הגוי יחזיר לו כסף. זה נראה בעיני אנשים, כאילו הוא מוכר עבודה זרה לגוי, לכן אסרו. אז בעצם אין לך שום ראיה שמשיכה לא קונה, כי פה זה ודאי משיכה של טעות, של מקח טעות. עכשיו רשי שואל, איך יכול להיות שיש כאן מימרה של המימה? שהוא אומר משיכה קונה ומקשים עליו קושייה, ומי מתרץ את המימה? אביי ורובי. שואל רשי, אביי ורובי, איך הם מתרצי התקפתי די המימה? רואינו אבו קשישים מני טובה. הם היו עוד הרבה לפניו. אומר רש"י, לא תקשה. כי במסכת בכורות תרצינו אביי ורובי את התירוצים האלה על איבד רבי יוחנן. שרבי יוחנן, המימר סובר כמו רבי יוחנן, שמשיכה קונה. אז קבעו בעלי התלמוד כאן המילתא דה המימר. אבל אביי ורובי לא תרצו את המימר, הם היו הרבה לפניו. אמר לו מרקשיש ברי דרב חיסדא לרב אשי, תושמע. המוכר יינו לעובד כוכבים. זה המשנה שלנו. פסק את שלום הדד, דמיו מותרים. דמיו מותרים, למה? והיא אמרת משיכה בעובד כוכבים אינו קנה, אתה רב אשי אומר שזה לא קונה. אמר דמיו מותרים. הרי כיוון שהגוי לא קונה את זה, ואחר כך הוא ייגע בזה, זה יפך להיות יין נסך. אוכל במעסקין אין דאגדים לידינה. אומר רב אשי, המשנה מדברת שהגוי שילם מראש על היין. אז לכן, ברגע שהוא מקבל את זה, הוא קונה את זה. יחם, הסעיף, המדד, עד שלא פסק, דמיו אסורים, כיוון שלא פסק. למה דמיו אסורים? ידי, דקלתם לדינר, הוא כבר שילם לו? אז מה דמיו אסורים? זאת אומרת, שהוא לא מבין שיש עניין בפסיקה שהיא גומרת את הסמיכות דעת. אז הוא בא ומוכיח לו את זה, ואומר לו, רגע. אמר לו, הוא לדידך, דאמרת, משיכה בעובד כוכבים, קונה. עכשיו, המשיכה היא הקניין. אתה מרקשיש שחושב לומר ככה. עדיין. המי רשת דמיו מותרים וסייפה דמיו אסורים? למה מחלקים מן הרשת לסייפה? מה ההבדל בין פסק ללא פסק? אלא מעית לך למימר פסק, שם לך דעתי. ולכן הוא קנה את היין. לא פסק, לא שם לך דעתי. אם אתה אומר את הסברה הזאת במשיכה, לדי דינמי, שהמשיכה לא קנה. אלא יש פה קניין של כסף, אף אגב נקדים לדינר, פסק סמך דעתי.
לא פסק, לא סמכה דעתי. אמר לו רבי נלר רבה שיתו שמעדה, אמר הבחיר ברבי, אומר רבי יוחנן, בן נוח נהרג על פחות משווה פרוטה, ולא ניתן להישבון. בן נוח, שעובר על אחת משבע מצוות בני נוח, חייב מיתה. אז אם הוא גנב פחות משווה פרוטה, כבר נהרג על זה. ולא ניתן להישבון. מה זאת אומרת לא ניתן להישבון? אי אפשר להחזיר את זה לישראל, לא צריך להחזיר את זה, כי ישראל מוכל על פורס משווה פרוטו. והיא אמרת משיכה בעובד כוכבים אינו קונה. והרי מדובר פה על פחות מפרוטה. אז הוא לא מחסר את הישראל ממון. המי נהרג. הרי הוא לא קנה פה כלום. אני מבאר על פי תוספות, בשלמה אם הייתה כאן פרוטה שלמה. אז למרות שהוא לא קנה את זה כקניין, כל גזלן לא קונה, אבל הוא מחסר מהנגזל פרוטה. אבל פה הוא הרי לא חיסר. אז על מה הוא נהרג? הוא נהרג מהאף על פי כן. משום דצער אלי ישראל. לא בגלל שהיה קניין. ולפי זה, מה פירוש הוא? מהי לא ניתן להישבון? לא הכוונה שלא צריך להשיב. דהנו בתורת הישבון, אין פה בכלל מה להשיב. לכתחילה, זה לא נקרא גזילה. זה רק צער שהוא גרם לישראל. יוחם, מסעיפה, בא חברו של הגוי, הוא נטלה ממנו, הוא גם נהרג עליה. בשלם הרי שמשום דצער אלי ישראל, אלו סעיפה, שהוא גנב פחות משווה פרוטה, והרי משיכה לא קונה. אז את מי הוא צייר? את חברו הגוי? מה יוביד? אלא שמה מינה. בדברי רבי יוחנן, משיכה בעובד כחובים, קונה שמה מינה. אז הגמרא מסכמת שרבי יוחנן ודאי סובר שמשיכה באקום קונה כמו המימה. אבל רבה שיסבור לא כמו רבי יוחנן, יסבור כמו ריש לוקיש. עד כאן דף העיניים.